נמצאים היום ביום ההילולה של הבבא סאלי. אני זוכר שביום הזה, ביום פטירתו של הבבא סאלי, כמה שעות לפני שהבבא סאלי הסתלק לבית עולמו, מור אבא יצא מירושלים, אליו היה שם בשעת עליית הנשמה, וטיפל בכל מה שצריך לטפל, והיה, הספיד אותו. מה הוא הספיד אותו? את הפסוק, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. שהפירוש של הפסוק הזה, אומר חמנו, שטוב אתה לישראל יותר מרכב ופרשים. רוצה לומר שבתפילות של הבבא סאלי, הוא היה טוב וכאילו נלחם את מלחמות ישראל. אנחנו יודעים שאנחנו חיים פה בארץ ישראל, מוקפים אויבים מכל צד ומכל מקום, ואנחנו תמיד מתפלאים לראות, או כבר התרגלנו, שעם ישראל מנצח את אויביו באורח פלא. ולא מבינים תמיד איך זה קורה. אז אבא עליו השלום היה עד לכמה פעמים לראות איך בכוח התפילה שלו, לא רק עזר לפלוני ועזר לאלמוני, שזה הדבר המקסים ונפלא ופלאי, והיו כאלה אלפים ולרבבות, אלא איך הוא עוזר לעם ישראל לנצח את אויביו. איך הוא עוזר להכניע את כל אויבינו וצונאינו. ממש. טוב לישראל מרכב ופרשים. את הסיפור המפורסם שאני שמעתי אותו באוזניים מאבא עליו השלום, על הסיפור של חטיפת מטוסים שהייתה פעם, המנהג של המחבלים לחטוף מטוסים, לאיים שפוצצו את כל המטוס על יושביו. וזו הייתה סכנה גדולה, כי לא ידעו איך להתמודד איתם. הבבא סאלי בתפילתו היה צם שבוע שלם, כדי להכניע את הקליפה וכדי לגרום לעם ישראל לנצח. יהי רצון שזכותו תגן עלינו ממרום בעת הזאת, שכל אויבינו ושנינו יפלו לפנינו, אמן ואמן.